ערב טוב לכם, החלת הריבונות ביהודה ושומרון. אנו ממשיכים לעדכן. צוותים של משרד האוצר ומשרד הכלכלה החלו בימים אלו ממש בדיונים סביב הצפי לירידה דרמטית במחירי הדירות באזור המרכז, מיד לאחר הפשרת הקרקעות בשומרון לבנייה רוויה. פרשננו הכלכלי מאיר כי על פי תקדימים בעולם מדובר בירידה של כ-20% במחירי הדיור כבר בשנתיים הראשונות, וככל שיתקדם יישום הריבונות בפועל, ניתן יהיה לראות תוצאות מעודדות אף יותר. ממשרד השיכון נמסר עוד כי שילובם הצפוי של ערבי יהודה ושומרון בענף הבנייה יפתור מצוקת עובדים ארוכת שנים שעימה מתמודד המשק הישראלי. ותגובות גם בעולם הערבי, בתגובה לתחילת מהלך הריבונות הישראלית, נועדו בכירי חמאס בקטר לדיון בהול. פרשננו לענייני ערבי מדווח ממקורות מודיעינים זרים כי במוקד השיחות דנו המשתתפים במשמעותו של מהלך הריבונות עבורם. המקורות מדווחים כי במרוצת 4 השנים האחרונות נרקמה בחמאס תוכנית מפורטת בגיבוי איראני להשתלטות על הנהגת הרשות הפלסטינית מיד לאחר הקמת מדינה פלסטינית. ביצוע שורת פיגועי ירי ארטילרי לעבר נתב"ג, גוש דן, ירושלים ומוקדי אוכלוסייה נוספים, כאשר היעד הוא שיתוקה של ישראל. התוכנית הזו מסתבר נגוזה עם המהלך בו נוקטת כעת ממשלת ישראל, החלת הריבונות ביהודה ושומרון. וכאן אנו מסיימים את המהדורה המיוחדת שלנו, ונסיים עם פסוק, פסוק מספר במדבר, פרק ל"ג. והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה, והתנחלתם את הארץ. ועם הפסוק החשוב והמשמעותי הזה אנו חותמים את המהדורה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, ערב טוב.